ברוכים הבאים לתוכנית למנהיגות עסקית צעירה של המרכז הישראלי לניהול. המרכז הישראלי לניהול שם לו למטרה לקחת את הכלים והמיומנויות שהוא צבר לאורך השנים בהכשרה של מנהלים ובכירים במשק הישראלי ולהעביר אותם לבני נוער צעירים בכל רחבי הארץ. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. תוכנית למנהיגות עסקית צעירה היא תוכנית שאסור לפספס, ומי שזה מוצע לו חייב לצאת. מי שרוצה לבוא למחנה הזה, אני אגיד, לך על זה, אל תחשוב פעמיים, פשוט פעם אחת אל תחשוב. זה פספוס גדול מי שלא ילך לזה, מדריכים, להכיר אנשים מכל הארץ, לומדים, לומדים, ובסוף ליישם את המטרה. מקום מי שמגיע לפה בגדול זה ילדים שאנחנו מאמינים בהם, ויותר מזה זה ילדים שמאמינים בעצמם. כמעט כולם באו ואמרו שרוצים להכיר את העולם העסקי, מה זה שיווק, מה זה לעמוד מול קהל, איך לנהל תכנים, איך להוציא פרויקט לפועל, מה זה מיזם. פרויקטים הם בעיקר פרויקטים חברתיים. הכלי העסקי, זאת אומרת, משמש אותנו לשינוי חברתי. המטרה שלנו זה לתת את הכלים ולתת את האמונה ולתת את כל המסגרת מסביב לבן אדם שרוצה להצליח. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. כרגע קיבלנו בעיות ודילמות שחברות הציגו בפנינו בשביל לפתור אותם, בשנה הבאה מה שאנחנו עושים זה פרויקט משלנו שאנחנו מתחזקים ומריצים אותו. ראינו שהילדים האלה נכנסו לתוך העולם הזה של העסקים ומדברים איתנו במושגים שיש לי אנשי מחירות, שלא בטוח שמכירים את המושגים האלה. אתה ראית כמה תרומה זה נתן לילדים. אתה ראית פתאום איך הילדים מסתכלים עליך. אתה רואה בסופו של דבר כמה זה נהיה חשוב להם. אני חושב שהדבר הכי מדהים בתוכנית הזאת, זה עד כמה הילדים מסוגלים לפתוח לנו את האופקים. זה קבוצה שאתה על ההתחלה מרגיש איכותית. השאלות שהם שואלים, מה שמאתגר אותם, זה מראש דברים שכבר במפגש הראשון אתה אומר לעצמך, וואו, כאילו יש פה פוטנציאל אדיר. נקודות מבט שאנחנו אף פעם לא חשבנו עליהן. מבחינתי מה שעשינו פה זה פנינו לחברת ייעוץ. כשאתה רואה את אנשי העסקים שהם מספרים לך את הסיפור האישי שלהם, שהם התחילו מהתפקיד הזוטר ביותר וטיפסו במעלה הדרגות, הם הגיעו לאן שהם הגיעו בזכות הרבה מאמץ, אז זה ככה נותן לך את הדרייב שגם אתה יכול. וואלה, אני לומדת מ-8 עד 10, אבל כאילו לא מרגישים ככה פה במחנה. הזמן מרחף לך, כאילו, הזמן רץ. אתה אומר לעצמך, וואלה, עכשיו אני עובר את ההרצאה הזאת, אני מגיע הביתה, אני יודע איך לעמוד מול הטלוויזיה, מול חדשות ולהבין על מה הם מדברים. וזה צעד חשוב בחיי שאני עושה כאן, להיות חזקה, רצינית, יצירתית יותר, נהפכתי לסבלנית יותר. אחת המטרות של תוכנית מנהיגות עסקית צעירה היא לפתח דור מנהיגות, אבל כזה שיהיה גם בעל מודעות לקהילה ולסביבה שבה הוא חי. עוד 15 ו-20 שנה אתם תתפסו את המשרות הבכירות ביותר, הן בעסקים בארץ, הן בפרויקטים חברתיים, הן בממשלה ובכל מקום שתרצו. כי יש לכם את זה ואתם יכולים להשיג את זה. להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את אוזניהם, שמוכנים אל החלום להתגרם, שעוד דברים איך להקל את הכאב.